עכשיו נרחיק לטורקיה. בשבוע הבא שוב בחירות במדינה, והשאלה המטרידה המרחפת הפעם מעליהן היא האם אלה יהיו הבחירות הדמוקרטיות האחרונות בטורקיה. ערד ניר, עורכת שעות החוץ, הנשיא ארדואן מבקש להיות עכשיו סולטן כל יכול? כן, כפי שאמרת, השאלה שסביבה נסו במערכת הבחירות הזאת, האם רג'פ טייפ ארדואן יצליח להשיג רוב כזה בפרלמנט שיאפשר לו לשנות את החוקה ולהשתלט על המדינה. המפתח נמצא במפלגה הקורדית, שבפעם הראשונה מתמודדת שם, אחרי שנוצרה קואליציה של הרבה מאוד סיעות קטנות, כדי להתגבר על אחוז החסימה הדרקוני שם, שהוא 10%, כנראה הגבוה ביותר בעולם. ראש המפלגה הזאת היום קרא לארדואן, או ליד ימינו דבוטאולו, לבוא ולהתייצב מולו בעימות. בינתיים אין תשובה, אבל על מערכת הבחירות המעניינת הזאת בכתבה הבאה. נשיא טורקיה רג'פ טייפ ארדואן כבר רואה עצמו סולטן. İşte İstanbul, işte evladı Fatih Han, Recep Tayyip Erdoğan. בסוף השבוע התייצב בעצרת המונים בלב איסטנבול כשהוא מוקף במאות מחיילי היחידה העות'מאנית המיוחדת שהורה לצבא טורקיה להקים כדי לקדם ולהאדיר את המורשת ההיסטורית של הסולטנים, שהוא מבחינתו ממשיכה הטבעי. Fetih ruhuyla dimdik, kararlı duran lider. כן, נדגיש, המופיעים בתמונה הזו אינם מציגים, אלה חיילים טורקים במדיהם החדשים ישנים. הנשיא רג'פ טייפ ארדואן לא מתמודד בבחירות לפרלמנט שהתקיימו בשבוע הבא בטורקיה, והעובדה שהחוקה הטורקית קובעת שהנשיא הוא סמל לאומי על מפלגתי, כלל לא מפריע לו להתייצב יום אחר יום בהצהרות בחירות של המפלגה הפוליטית שלו, כדי לשכנע עוד ועוד טורקים לתת את קולם ולבחור באיש שלו, עושה דברו, ראש הממשלה, אחמד דבוטאולו. What he has in mind is a system which lacks necessary checks and balances required for an efficient democratic system. לפי התוכנית, דבוטאולו אמור לזכות ברוב של 2/3 בפרלמנט, ואז לשנות את החוקה כך שתעניק לארדואן סמכויות מלאות של נשיא, או בארדואנית, סולטן. שורה של סוגיות בוערות בסדר היום של טורקיה, אבל נדמה ששרידותו של הנשיא אסד בסוריה היא שמטרידה את ארדואן יותר מכל. אסד הוא מבחינתו השטן הגדול, וכל מהלך שיוכל להביא לקץ שלטונו מבורך. יש מי שטוען שאפילו תמך בדאעש. לפני ימים אחדים התפרסמו התמונות האלה שבהן נראה לכאורה איך שירותי הביטחון הטורקים מבריחים למתנגדי אסד נשק וציוד לחימה. נגד עורך העיתון נפתחה חקירה והנשיא הכריז עליו אויב האומה. Bu haberi özel haber olarak yapan kişi de öyle zannediyorum ki bunun bedelini ağır ödeyecek. העיתונות החופשית בטורקיה נאבקת על קיומה. אנשי עסקים ממקורביו משתלטים על כלי התקשורת ומשתיקים כל ביקורת. עיתונאים שמנסים להאיר פינות אפלות מובלים למעצר ומוזמנים לחדרי חקירות. הניו יורק טיימס התריע מהעננה הכבדה שרובצת על טורקיה בשל הפגיעה החמורה בחופש העיתונות, והפך מיד בעצמו מטרה. Hey New York Times! Gazze'de 16 gazeteci İsrail uçakları tarafından katledilirken ses çıkarmayan bir uluslararası basın kuruluşu olarak güya bize basın özgürlüğü dersi vereceksiniz, öyle mi? מערכת הבחירות הזו היא הרביעית מאז תקרית המרמרה, והראשונה שבה המתקפות על ישראל אינן בלב הקמפיין. קיימות, אבל הרבה פחות. את הדיווחים על האנטישמיות שגואה בטורקיה, ארדואן דוחה בבוטות, וזה לא ממש מרגיע את הקהילה היהודית. If you ask me, Arad, to describe the atmosphere here in Turkey with one word as the election is near, I would say tense. Unfortunately, there is anti-Semitism in Turkey, and we need to struggle against every kind of hate speech, targeting not only Jewish community but other minorities as well. שורה של פרשיות שחיתות שדבקו בארדואן ובמקורביו בשנים האחרונות לא פוגעת בפופולריות שלו. מיד אחרי שנבחר לנשיאות התמקם בארמון מגלומני שמחזיק יותר מ1,000 חדרים, שנבנה עבורו באנקרה מכספי משלם המיסים. בארצות האופוזיציה זועקים לו בוז, והיושב ראש החיוור מקפיד בפרטים כשהוא תוקף את הרהבתנות. Buyursun, gelsin. Acaba böyle altın kaplama bir klozet bulacak mı? Eğer bulursa ben Cumhurbaşkanlığı görevini bırakacağım.
אחוז החסימה הגבוה לפרלמנט באנקרה שעומד על 10% מבטיח למפלגת הצדק והפיתוח של ארדואן ודאבוטאוגלו רוב רגיל בפרלמנט, אבל מי שיכול להפריע לשאיפתו של ארדואן להפוך סולטן הוא האיש הזה, סלאחדין דמירטש, שריכז את הכוחות הפוליטיים הכורדים למפלגה אחת. Halklarımıza verdiğimiz demokrasi, barış ve özgürlük ilkelerinden vazgeçmeyeceğimize, asla bundan vazgeçmeyeceğimize dair sözümüzü burada tekrarlamak, hatırlatmak istiyorum. אם אכן תצליח מפלגת העם הדמוקרטית של הכורדים לעבור את אחוז החסימה הדרקוני, כפי שמראים היום חלק מהסקרים, או אז תהיה התגובה של ארדואן בלתי צפויה. HDP has been trying to appeal to larger segments of Turkish society. They have been assuming the role of being a party of all Turkey. בינתיים קיבל ארדואן אישור מספר השיאים של גינס שכרזת הבחירות הזו היא רשמית כרזת הבחירות הגדולה בעולם, כי הרי כך יאה לאיש נטול העכבות שרואה עצמו כגדול מכולם.